שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-9 במאי 2016. היום הירח עדיין בתאומים, הוא במשושה לאורנוס בבוקר, זמן שאנחנו ככה יכולים להרגיש יותר חופשיים ויותר אנחנו ולעשות דברים יותר כיפים, לעשות דברים חדשים יחסית, לגדול ולהתפתח, אבל הוא גם מרובה לחירון, שזה זמן שאנחנו יכולים להיות בקשר עם מקומות פצועים או כואבים בתוכנו, שאנחנו כבר מכירים ממזמן. מהשעה 11 הוא הופך לירח שחור, ורק ב-8:30 בערב הוא נכנס לסרטן. אז כמובן ירח שחור, לא זמן להתחיל דברים חדשים. השמש בשור, במשולש לראש דרקון, זה זמן דווקא חיובי וטוב אם אנחנו ממשיכים וחותרים קדימה. ממשיכים ועושים את העבודה בשלווה, צעד אחר צעד, מבלי להתייחס כל כך לסיטואציות הרגשיות היום, לתסכול, לתשישות הרגשית, אלא פשוט להמשיך בקצב שלנו. ומרקורי, שאומנם נמצא ברטרו, נמצא היום בנקודה מאוד מיוחדת, שהאסטרולוגים העתיקים קראו לה קזימי. אומרים שמרקורי, כשהוא מתקרב לשמש, הוא נשרף, והאיכויות של הכוכב נעלמות. קצת כמו כשהוא ברטרו, כמו עכשיו. אבל עכשיו הוא לא רק קרוב לשמש וברטרו, הוא מגיע לליבה של השמש. והיום הוא ישהה בליבה של השמש. וברגע הזה שהכוכב שוהה בלב השמש, הכוכב מקבל את האנרגיה של השמש מאחוריו, והופך להיות חזק במיוחד. אז כיוונון כוונות, חשיבה על העתיד, הסתכלות קדימה. היום זה יום חשוב מבחינת ההחלטות שאנחנו הולכים לעשות, או שכבר נעשות, לגבי איך אנחנו מנווטים את החיים שלנו קדימה. ונוס, כוכב המערכות היחסים, הכסף והסיפוק, נמצא בשור, במשושה לנפטון, אלה ימים מאוד קריאטיביים, מאוד נעימים, יכולים להיות ימים רומנטיים. אנחנו רק צריכים להיזהר לא להיות בזבזניים בימים האלה, ולא להתענג יותר מדי. ויופיטר מתכונן סוף כל סוף לצאת מהרטרו שלו וללכת קדימה. יופיטר אחראי על האמת שלנו בחיים, על ההתפתחות שלנו, על הרחבת אופקינו, והוא לא רק יתחיל ללכת קדימה בימים הקרובים, הוא גם יתחיל ללכת קדימה במשולש לוונוס, שאין דבר יותר יפה מיופיטר וונוס בשמיים, שזה עוד השפעה מבורכת שככה מגיעה אלינו בימים הקרובים. תודה שהקשבתם, ואנחנו נתראה מחר. להתראות.